שלום לכולם. פרשת השבוע היא פרשת חוקת. במרכזה של הפרשה, בעצם בתחילת הפרשה, החוק שעליו מדובר פה, זאת חוקת התורה. החוק הזה הוא החוק של פרה אדומה. באופן עקרוני, הזכרנו את זה פעמים רבות בעבר, שמצוות התורה מתחלקות באופן כללי מאוד לחוקים ומשפטים. ישנם פרטים נוספים, יש מצוות שנקראות גם עדות, אבל באופן כללי מצוות התורה מתחלקות לחוקים ולמשפטים, כאשר בגדול משפטים הם מצוות בתורה שהשכל האנושי יכול לתפוס בהם מהלך ולהבין מה התועלת שבהם, מה הצורך שבהם, והחוקים הם מצוות שהשכל האנושי לא תופס בהם את המהלך. וכמו שאומר הרס"ג, רבנו סעדיה גאון, אלמלא ניתנו בסיני, לא היה עולה בדעתנו שדבר כזה נחוץ או נצרך. הוא קורא לזה המצוות השמעיות. המצוות השמעיות הן מצוות שלולי שמענו אותן בסיני, לא היה עולה בדעתנו שיש בהם צורך. מצוות פרה אדומה היא בעצם החוק הקלאסי. דהיינו, מין מצווה כזו שאתה לא מתחיל להבין את ההיגיון בה. יש בה דברים שבמהלך של צורת החשיבה האנושית נראים סותרים זה את זה, מופרכים, לא מובנים. ואחת מהמשמעויות של המילה חוק, כמו שחז"ל אומרים, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות להרהר. אין לך רשות, הכוונה, אין טעם שתנסה להרהר, דהיינו, לתהות בלבך מה המשמעות של הדברים. מכיוון, וחשוב להבין את זה, שהסיבה לכל הפרטים שנראים לנו, בשכל שלנו, לא הגיוניים, הסיבה לכל הפרטים האלה נמצאת מעבר ליכולת התפיסה האנושית. זאת אומרת, יש סיבה, אנחנו לא מסוגלים לתפוס אותה מכיוון שהיא מעבר לתבניות החשיבה שלנו. אוקיי, יצא לנו בעבר, בשנים שעברו, לדבר על העניין של פרה אדומה מזוויות רבות ושונות, ואני רוצה השנה להתמקד במשהו שלא דיברנו עליו בשנים שעברו, ונתמקד בו קצת ביתר שאת היום. וזה מי נטמא בטומאת מת, הנושא של טומאה וטהרה אנחנו לא נדבר, כי אלה סוגיות שנידונו בשיעורים אחרים על פרשיות אחרות בתורה, כל העניין של טומאה וטהרה. בכל מקרה, בואו נראה קודם כל את הפסוקים, ואחר כך אני אשים את ההדגשות, ואחרי זה נראה במה אנחנו רוצים להתמקד. אז כך פותחת הפרשה. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. דבר על בני ישראל, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן. אם תשימו לב לפתיחה, כתוב שם, וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור. זאת אומרת, הדברים האלה, הציווי נאמר כשאהרון עדיין היה חי, והוא היה הכהן הגדול. מצוות הפרה, כל עשייתה לא נעשית בכהן הגדול, אלא בסגן הכהן הגדול, שבאותה תקופה היה בנו של אהרון הכהן, אלעזר הכהן. ונתתם אותה, את הפרה הזאת, אל אלעזר הכהן, שהוא סגן הכהן הגדול, והוציא אותה אל מחוץ למחנה ושחט אותה לפניו. הפרה הזאת לא נשחטת בתוך המשכן כמו כל הקורבנות כולם, אלא מוציאים אותה, לא רק מחוץ למשכן, אלא מחוץ למחנה, ושחט אותה לפניו. עכשיו, השוחט הוא לא אלעזר, אלא מישהו שוחט את הפרה בפני אלעזר הכהן. ולקח אלעזר הכהן מדמה באצבעו והיזה אל נוכח פני אוהל מועד. נזכור, הוא מחוץ למחנה, והוא מכוון אל כיוון פתח אוהל מועד, והוא מזה מדמה 7 פעמים. כמו ביום הכיפורים, אבל ביום הכיפורים זה נעשה בתוך קודש הקודשים, בתוך המקדש, בתוך המשכן. אבל כאן זה נעשה מחוץ למחנה, אבל עדיין יש פה הזעה של הדם 7 פעמים.
ושרף את הפרה לעיניו, אחרי ששוחטים אותה ומזים מדמה, שורפים את כל הפרה, את אורה ואת בשרה ואת דמה על פרשה ישרוף. ולקח הכהן, כהן אחר, כל הדברים האלה נעשים בפני אלעזר הכהן, אבל הוא בעצמו לא שותף לדבר, זאת אומרת, הוא רק צריך להיות נוכח שם. ולקח הכהן עץ ארז ואזוב ושנית עולד, שלושה דברים, עץ ארז שזה עץ גדול מאוד, אזוב שזה מין דשא או נמוך מאוד, ושנית עולד, תולד שני, והשליך אותה אל תוך שריפת הפרה, האפר של הפרה. וחיבס בידיו הכהן ורחץ בשרו במים, כלומר הוא נטמע, תוך כדי עשיית הדברים האלה, עצם העשייה וההתעסקות מטמא אותו, לכן הוא צריך כיבוס בגדים ורחיצה, בכל מקום שכתוב רחיצה הכוונה היא טבילה. והוא טמא עד הערב. והשורף אותה, השורף את הפרה, זה שקודם לכן שרף את הפרה, גם הוא נטמע, יחבס בגדיו במים ורחץ בשרו במים וטמא עד הערב. ועכשיו מגיע אדם נוסף, ואסף איש טהור את אפר הפרה, והניח מחוץ למחנה במקום טהור, מחוץ למחנה, לא בתוך המשכן, לא בתוך המחנה. והייתה לעדת בני ישראל למשמרת, צריך לשמור את זה, למנידה, מנידה הכוונה היא מים שמזים אותה. אגב, המילה נידה משמעותה נדידה, לנדוד. לנדוד זה לא להיות במקום שבו בדרך כלל נמצאים. ולכן אישה בתקופת המחזור נקראת נידה כי היא נודדת. היא נודדת מבעלה וכן הלאה. כאן זה לא קשור בכלל לנידה, כאן לנידה של תומת נידה. כאן המים האלה, האפר הפרה והמים נקראים מי נידה מכיוון שהם מזים אותם והם נודדים מאצבעו של הכהן אל זה שמתהרים אותו. לכן נקרא שמם מי נידה. למי נידה חטאתי. ואסף וחיבס האוסף את אפר הפרה, זאת אומרת עכשיו גם כן, זה שאסף את אפר הפרה, הוא היה טהור, אבל ברגע שהוא עסק בפרה, הוא נטמע, וחיבס האוסף את אפר הפרה את בגדיו וטמא עד הערב, והייתה לבני ישראל ולגר הגר בתוכם לחוקת עולם. אז עד כאן בעצם התהליך של איך מכינים את אפר פרה אדומה. עכשיו התורה עוברת לבאר בשביל מה צריך את אפר פרה אדומה. אז כל הצורך באפר פרה אדומה זה לטהר מהטומאה החמורה ביותר שיש, והטומאה הזאת היא טומאת מת. בואו נראה את הפרטים, ובזה אני רוצה להתמקד כאן היום, בואו אבל נראה קודם כל את הפסוקים. אז ככה התורה אומרת, הנוגע באמת לכל נפש אדם וטמא שבעת ימים. נזכור כאן מדובר על טומאה שנקראת טומאת מגע. מי שנגע בגופה של אדם שנפטר, המגע מטמא אותו. והוא טמא שבעת ימים, והטומאה הזאת היא הטומאה החמורה ביותר, נראה בהמשך. היא הטומאה הכי חמורה שקיימת בתורה בכלל, טומאת מת. אבל בטומאת מת יש שלושה דברים. טומאת מגע, אני אומר אותם עכשיו בעל פה, אחרי זה נפרט את מה שצריך. טומאת מגע, דהיינו נגיעה פיזית במת עצמו או בחלק מן המת, אפילו כזית מן המת, מטמאה את הנוגע. טומאת מסע, אם נושאים את המת באלונקה נניח, או אפילו חלק ממנו, כזית מן המת, נשיאתו בתוך סלסילה או בתוך אלונקה, בלי שהאדם הנושא נוגע בפיזית במת, או בגופתו, בחלק מגופתו, הוא נטמא, וזה נקרא טומאת מסע. אז טומאת מגע זה נגיעה ממש. מסע זה נשיאה ללא מגע פיזי עם המת או חלק מן המת. כאן התורה בשלב הזה מדברת על טומאת מגע. הנוגע באמת לכל נפש אדם וטמא שבעת ימים, הוא יתחטא ביום השלישי וביום השביעי, אז יש לו טומאה של שבעה ימים, אבל החידוש כאן, כמו שאמרנו, בטומאה הזאת שהיא הטומאה החמורה ביותר, זה שביום השלישי מתוך שבעת הימים האלה, צריך לעזות עליו מאפר פרה אדומה, והוא הדין ביום השביעי. הוא יתחטא בו ביום השלישי וביום השביעי יתהר, ואם לא יתחטא ביום השלישי וביום השביעי, לא יתהר. עכשיו שוב, התורה חוזרת לעניין של תורת מגע ומבארת, כל הנוגע באמת בנפש האדם אשר ימות ולא יתחטא, זאת אומרת הוא לא נטהר, הוא נשאר טמא, אסור לו להיכנס לבית המקדש. אם הוא נכנס לבית המקדש זה עונש כרת. אז שוב, כל הנוגע באמת בנפש האדם אשר ימות ולא יתחטא, את משכן השם טמא ונכרתה הנפש ההיא מישראל. כרת זה העונש החמור ביותר שישנו, ומי שנטמא באמת ולא נטהר באפר פרה אדומה ונכנס אל בית המקדש או אל המתחם של בית המקדש, אז העונש שלו הוא עונש כרת. למה? כי מי נידה לא זורק עליו. טמא יהיה
עוד טומאתו בו עד שיזו עליו מאפר פרה אדומה, רק אפר פרה אדומה מטהר מטומאת מת. אוקיי, נמשיך הלאה, ושימו לב לפסוק הבא, זה הפסוק שמסביבו אנחנו היום נתמקד. זאת התורה. אדם כי ימות באוהל. כל הבא אל האוהל, וכל אשר באוהל יטמא שבעת ימים. וזה, זו הצורה השלישית להיטמא בטומאת מת. הזכרנו, טומאת מגע, מגע פיזי במת או בחלק מן המת, טומאת מסע, נסיעה של המת או של חלק מן המת גם ללא מגע פיזי, ועכשיו באה טומאה ייחודית לחלוטין, היא לא קיימת בשום סוג אחר של טומאה, רק בטומאת מת, היא נקראת בשם טומאת אוהל. מה זה טומאת אוהל? אז כפי שמתואר כאן למשל, אדם שנפטר באוהל, אוהל הכוונה שיש תקרה מעליו, שעשויה לא משנה ממה, והוא נמצא בתוך מבנה. המבנה יכול להיות מעץ, מבטון, מברזל, מבד. כשהמת נמצא מתחת לקירוי הזה, לדבר שמאהיל עליו, כל מי שייכנס אל המתחם הזה והתקרה תהיה הן על המת והן על האדם הנכנס, או אפילו עבר שמה, האדם הזה נטמע בטומאת אוהל. וזה דבר ייחודי, מכיוון שהוא לא נוגע במת, הוא לא נושא את המת, הוא רק נמצא תחת קורת גג אחת. עם המת, הוא נטמע בטומאת אוהל. ולא רק זה, כל מה שנמצא בתוך המתחם, טמא בטומאת מת. וצריך לטהר אותו באפר פרה אדומה כדי שהוא יהיה טהור. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל וכל אשר באוהל יטמא שבעת ימים. וכל כלי פתוח, עכשיו אם יש כלים, ארגזים, איזה שהם דברים בתוך המבנה הזה, אוהל, בית, חדר, אשר אין צמיד פתיל עליו, הוא לא סגור, הוא פתוח, הכלי הזה, טמאו. אבל אם יש עליו צמיד, פתיל, ולא נכנס עכשיו לפרטים, שזה סגור, אז מה שבתוכו לא נטמע. בתוך הכלי הזה. הלאה. וכל אשר ייגע על פני השדה, בחלל חרב, או במת, או בעצם אדם, או בקבר, על פני השדה פירושו של דבר שזה שטח פתוח. אבל מישהו הלך שם ולא ידע, או כן ידע, שיש שם חלל, אדם שמת נגיד בקרב, והוא נוגע בו, אז הוא נטמא שבעת ימים. או בקבר. אדם הולך או לבית קברות, או למקום שהוא לא ידע שיש שם קבר, אבל יש שם קבר, והוא נגע בקבר, הוא נטמא שבעת ימים. אוקיי, עכשיו התורה עוברת לבאר, אחרי שבואר מה זה טומאת מת, מי נטמא ומה הם סוגי טומאת מת, אז כתוב פה בהמשך כך, ולקחו לטמא. מעפר שריפת החטאת, כלומר אדם כזה שנטמא והוא רוצה להיטהר, צורת הטהרה היא, ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת ונתן עליו מים חיים אל כלי. האפר הזה כולל הן את אפר פרה אדומה, הן את העץ ארז אזו ושני תולעת, ומוסיפים לזה מים חיים, זה מים נובעים, מי מעיין, ונתן עליו מים חיים אל כלי, ולקח איזוב, וטבל במים, במים המעורבבים עם כל האפר פרה אדומה וכן הלאה, וטבל במים איש טהור, ויזה על האוהל ועל הכלים ועל הנפשות אשר היו שם, כלומר כל מי שצריך טהרה, ועל הנוגע בעצם או בחלל או במת או בקבר, ויזה הטהור על הטמא ביום השלישי וביום השביעי, וחיטאו ביום השביעי, וחיבס בגדיו, ורחץ במים וטהר בערב. כלומר, המטהר עצמו נטמא בעצם פעולת המגע עם אותם מי אפר פרה אדומה, זה שהוא זורק עליו את המים נטהר, אבל הוא בעצמו נטמא. ורק אם הוא זרק את זה על אדם טמא, אבל אם הוא זרק את המים האלה על אדם טהור, אז האדם הטהור נטמא גם כן. וזה הפרדוקס, או הדברים הלא מובנים בעניין פרה אדומה, ואני עכשיו לא נכנס לזה, יש לזה שיעורים ארוכים בפני עצמם משנים שעברו, מי שרוצה מוזמן לשמוע אותם על העניין של אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני, מה המשמעות של הקושי וה... הסבר מסוים שניתן לנו להבין בעניין הקושי הזה. אוקיי. אני רוצה להראות לכם כאן עכשיו
פסוק בספר יחזקאל, הפסוק הזה מדבר על עם ישראל באחרית הימים, נראה עוד רגע לאן הדברים מובילים, אבל הפסוק בספר יחזקאל כתוב כך, אויש, יש לי פה תקלה. בפסוק בספר יחזקאל כתוב, ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם, אני אלוהיכם נאום השם, נאום השם אלוקים. רק שנייה אחת, אני רוצה לתקן פה איזו תקלה. מבין מה קורה כאן. סליחה שנייה, אני ממש מתנצל. אוקיי, סליחה, תוקן. סליחה, סליחה, מחילה. אוקיי, יש לנו פסוק בספר יחזקאל, בפרק ל"ד. הפסוק הזה מדבר על אחרית הימים, מדבר על מצב מאוד בעייתי, שאנחנו ממש מכירים אותו מימינו. והוא מדבר על, הוא נותן שם משל, הוא אומר שהמנהיגים שינהיגו את עם ישראל בתקופה שלפני הגאולה יהיו מנהיגים לא טובים, שלא האינטרס של העם עומד לנגד עיניהם. וכמובן הוא מדבר על זה מזווית ראייה יהודית, תורנית. כלומר, המנהיגים האלה ידאגו לעצמם ולהאדרת שמם, ולא יבינו את גודל האחריות שלהם כמנהיגים שאמורים להנהיג את עם ישראל. והם יגרמו לזה שהרבה מאוד יהודים ילכו לאיבוד פיזית ורוחנית. ובסוף בסוף הקדוש ברוך הוא אומר, כך מתואר שם בפרק ל"ד ביחזקאל, שאתם הרועים שראיתם ולא ראיתם בצורה אחראית את צוני, צוני זה עם ישראל, אז אני אקח מכם את התפקיד ואני אראה בעצמי את צוני, ואני אשלח את הרועה הנאמן שזה המלך המשיח באחרית הימים. בפסוק האחרון שם כתוב כך, ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם, אני אלוהיכם נאום השם אלוקים. מדובר פה כאמור בהתייחסות לעם ישראל במשל שהם צון והקדוש ברוך הוא הרועה שלהם, והקדוש ברוך הוא אומר להם בלשון נקבה, ואתן, כלומר אתם הצון, אתן, צוני, צון מראיתי, אדם אתם, והביטוי הזה לא מובן. מה זאת אומרת אדם אתם? ואתן צוני, צון מראיתי, אני אלוהיכם, נאום השם אלוקים. מה העניין של אדם אתם? אם המשל הוא שאנחנו צון, אז מה זה אומר שהצון הוא אדם? נזכור, יש הבחנה של מדרגות. החלוקה המפורסמת שקיימת לכל הדברים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם זה דומם, צומח, חי ומדבר. מדבר זה האדם. הוא מזכיר כאן צון, כלומר הוא מדמה אותנו לצון, עם צון אז הוא מדמה אותנו לחי. ואחרי זה הוא אומר שהצון הזה, שהוא החי, בעצם הוא אדם. אדם זה מדבר.
נראה עוד מעט את עומק העניין. בכל מקרה, זה מה שכתוב כאן, וזה הפשט בנבואה המדוברת שם, שאני אראה את הצון, אתכם, את עם ישראל. על הפסוק הזה ביחזקאל המדלד יש גמרה מדהימה ולא מובנת, ואני היום רוצה לנסות להבין אותה, לבאר אותה. הדברים הם דבריו של רבי שמעון בר יוחאי, לא פחות ולא יותר, ובואו נראה את הקטע הזה בגמרה. הגמרה הזאת נמצאת במסכת בבא מציעא, בדף קוף י' ד', והגמרה מספרת סיפור, בואו נראה. אשכחי רבא בר אבוה לאליהו. רבא בר אבוה היה אחד מן האמוראים בתלמוד. והיה לו גילוי אליהו. הוא פגש את אליהו הנביא. אבל הוא פגש אותו במקום מאוד משונה. אז אומרת הגמרא, אשכחי רבא בר אבוה לאליהו, לאליהו הנביא, דאבקי בבית הקברות של עובדי כוכבים. הוא מצא אותו כשאליהו הנביא נמצא בבית קברות של גויים. אגב, אני רק אומר כאן, כי אנחנו נדרש את זה בהמשך כמה פעמים, צריך לדעת שבגלל הגלות שלנו, של עם ישראל, תחת הנצרות, היו התנכלויות לתורה, לתורה שבעל פה בעיקר, וליהודים שלמדו תורה. והיו מומרים יהודים שהמירו את דתם לנצרות, והם מלשינו לכמרים, להגמונים באותה תקופה, שיש בתלמוד שלנו דברים בגנותו של ישו ובגנות הנצרות ובגנות הגויים. ולכן בכל המקומות בתלמוד, בגלל הצנזורה ובגלל הסכנה, אז במקום שיהיה כתוב גויים, כתוב עובדי כוכבים. עובדי כוכבים זה לאו דווקא אותם עובדי כוכבים קדומים שהשתחוו לשמש ולירח ולכל מיני סימבולים של עבודה זרה, שהרי בבית שני כבר זה לא היה, כל שכן בתקופת התלמוד. לא הייתה עבודה זרה ברמה הזאת. לכן צריך לדעת שבכל מקום, בברייתא, במשנה, בגמרא, במדרשים, שכתוב עובדי כוכבים, בעצם הכוונה לגויים, כל גוי. רק קראו להם עובדי כוכבים, שכשהנוצרים יגידו להם, תראו מה זה כתוב פה, דברים לא טובים עלינו, אז אנחנו אומרים להם, לא, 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 זה לא עליכם, זה על עובדי כוכבים. אבל אנחנו בינינו יודעים שכל פעם שכתוב עובדי כוכבים, הכוונה היא לגוי. טוב, אז זה סתם בדרך אגב, עכשיו בואו נחזור למה שהגמרא מספרת. הגמרא אומרת כך, שמצא אותו רבא בר אבוה את אליהו הנביא, שהיה עומד בבית קברות של עובדי כוכבים. אז הוא שאל אותו, אמר לו, לאו כהן ומר? אתה כהן, מה אתה עושה בבית קברות? אליהו הנביא הוא כהן. כי כתוב במדרש במקום אחר, תראו רש"י, אומר רש"י, לאו כהן ומר, דאיקא למאן דאמר דאליהו הוא פנחס. אנחנו נקרא את זה בפרשת השבוע בעוד שבועיים, פרשת פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן. אהרון היה כהן ופנחס, סליחה, פנחס היה כהן ואליהו הוא גלגול של פנחס או פנחס בעצמו, הדברים האלה מבוארים בשיעור בפני עצמו על אליהו הנביא. יש לי שיעור כזה באינטרנט, אפשר לראות את זה. בכל מקרה, אומר רש"י כאן, מכיוון שאליהו הוא פנחס, כי על פנחס כתוב בקנו קינתי, אליהו הנביא אומר, קנו קינתי וכן בפנחס, בקנו את קינתי בתוכם. אז אליהו זה פנחס. אז שואל אותו רבא בר אבוה, אתה כהן? אם אתה כהן, מה אתה עושה בבית קברות? אתה אסור לכהן להתאמה במתים? כך שאל אותו. אמר לי, לאו כהן ומר, מה איתם הקאי מר בבית הקברות? אמר לי, אז אמר לו אליהו הנביא, לא למדת מסכת טהרות? לא מתני מר טהרות? לא למדת דיני טהרות, דיני טומאה וטהרה? ואז אליהו הנביא מביא לו ברייתא, שאומרת כך, רבי שמעון בן יוחאי אומר, קבריהם של עובדי כוכבים אין מטמאים. שנאמר, ואתן צוני צון מראיתי אדם. אתם קרויים אדם, ואין עובדי כוכבים, כלומר, אין הגויים קרויים אדם. אנחנו נזכור, יצאנו לדרך מהפסוק ביחזקאל. הפסוק ביחזקאל אומר, שהקדוש ברוך הוא אומר על עם ישראל, ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אתם קרויים אדם, וזאת ההדגשה של אדם אתם, אתם קרויים אדם, ואין אומות העולם קרויים אדם. אז אומר לו אליהו הנביא,
אין בעיה שאני ככהן אהיה בבית קברות של עובדי כוכבים, ואני כאילו הולך על הקברים ואני מאהיל, למה? כי אין טומאת אוהל אלא על אדם. תראו מה רש"י אומר, קברי עובדי כוכבים אינם מטמאים, לגבי אוהל, לגבי אוהל כתיב אדם. ואז הוא מצטט את הפסוק מהפרשה שלנו, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל יטמא, רק אדם. אז מי זה אדם? אדם זה רק מי שקרוי אדם. מי קרוי אדם? אתם קרויים אדם. אומות העולם לא קרויים אדם. יוצא אם כן שאומות העולם, גויים, לא מטמאים בטומאת אוהל. צריך להבין את זה. בטח על הרקע של שטיפת המוח המסיבית שקיימת בדור שלנו על כך שיש שוויון וכל בני אדם הם אותו דבר, והכל כמובן שדעת התורה היא הפוכה לחלוטין. וכאן רבי שמעון בר יוחאי עוד מחדד את זה לרמות מאוד מאוד שנראות או יתפרשו בתפיסה הליברלית של ימינו כגזענות. אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. אתם יכולים עכשיו להבין למה בגמרא כתוב ואין עובדי כוכבים קרויים אדם, מכיוון שזה אחד מהדברים שהמומרים באו לכמרים שם באינקוויזיציה ולפני, ואמרו להם, תראו, היהודים חושבים שאתם בכלל לא בני אדם. הנה, כתוב ככה בגמרא שלהם. לכן שינו את זה לעובדי כוכבים, זה לא כל כך עזר, הוציאו להורג הרבה יהודים בגלל ההלשנות האלה של המומרים, אבל בכל מקרה, מה המשמעות של זה? ונבין, רבי שמעון בר יוחאי אומר את זה, ויש פה דברים נשגבים ועמוקים מאוד, ואני רוצה לבאר אותם, כי זו סוגיה שהיא טעונה ביאור. היא טעונה ביאור. בואו רגע נחזור, נעשה פשוט שלא נקטע את חוט המחשבה, ננסה להבין מאיפה יצאנו. אנחנו לומדים את פרשת חוקת. פרשת חוקת עוסקת בדיני טומאת מת. וההתארות ממנה באמצעות אפר פרה אדומה. בין היתר כתוב, שם קראנו את הפסוקים, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל וכל אשר באוהל יטמא שבעת ימים. אז כתוב, אדם כי ימות באוהל. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מכיוון שכתוב אדם, ואומות העולם הם לא אדם, ואת זה אנחנו לומדים מיחזקאל, שכתוב שם, ואתם צוני צאן מרעיתי, אדם אתם, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם, לכן אומות העולם או גוי, כל דיני אוהל, טומאת מת באוהל, לא חלה על גוי. למה? בואו ננסה טיפה להבין את הדברים האלה, בשביל זה נצטרך לפרוס עוד כמה מקורות, ודרך זה ללמוד את זה. נתחיל מהרד"ק. הרד"ק על הפסוק הזה שם ביחזקאל אומר כך, ואתם צוני צאן מרעיתי אדם אתם. אז הרד"ק מבאר את הרעיון המובע שם בפסוק. מה הקדוש ברוך הוא אומר? מה הוא אומר? אתם הצאן שלי. כשתהיו צאן מרעיתי, כשאראה אתכם דעה בינה והשכל. זה משד, נכון? אז הרועה לוקח את הצאן כדי שהם יהיה להם אוכל. הם צריכים עשב, הם צריכים עשב טרי, ובמקום שיש מספיק עשב וכולי. זה הצאן, הצאן, והרועה הרועה. עכשיו אנחנו עוברים אל הנמשל. הקדוש ברוך הוא רועה, כמו שיעקב אבינו כבר אמר עליו, האלוהים הרועה אותי מעודי ועד היום הזה. עכשיו יעקב עצמו היה רועה צאן, אבל יעקב אומר, אלוקים הרועה אותי. מה זה נקרא שהאלוקים רועה אותי? מזון זה צורך פיזי של הבהמה ושל כל בעל חי לאכול. האדם חוץ מאוכל פיזי זקוק למזון רוחני. יש לו צורך, יש לו צמאון ורעב, כמו שהנביא עמוס אומר שבאחרית הימים, הנה ימים באים נאום השם והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. זאת אומרת, לאדם יש צורך חוץ מלאכול פיזית, כמו כל בעלי החיים האחרים, הוא צריך גם מזון רוחני. אז המשמעות פה, ואתן צוני צון מרעיתי, אני אראה אתכם, פירושו של דבר, שאני אספק לכם את המזון הרוחני, שהוא מה? דעה, בינה והשכל. אז כך הוא מבאר, הרד"ק. כשתהיו צון מרעיתי, כשאראה אתכם דעה ובינה והשכל, אז תקראו אדם. כלומר, יש קשר בין המילים אדם אתם לבין ארבעת המילים שכתובים קודם לכן.
כשאתם תהיו צוני צון מר איתי, ובמה אני אראה אתכם, בדעה בינה והשכל, אז אתם תהיו ראויים להיקרא אדם, לא צון ובהמה. ממשיך הרד"ק, כי כשיתפתח האדם לתאוות העולם, הנה הוא בהמה ולא אדם. כי בגשמיות ישתתף האדם מן הבהמה, המכנה המשותף בין האדם לבין הבהמה, זה כל הצרכים הפיזיקליים. אז כשאדם חי וכל מהות חייו היא מסביב לצרכים שמשותפים לו ולבהמה, אז אין הבדל בינו לבין בהמה. איפה הייחודיות של האדם? בזה שהוא מקדיש או חי את חייו לא מסביב לחומר, אמנם הוא זקוק לזה כדי להתקיים, אבל זה לא מרכז חייו. כי בגשמיות השתתף האדם מן הבהמה. הוא וחמורו אוכלים באבוס אחד, כלומר שניהם צריכים לאכול. אבל כשיגיענו הטוב אשר יעדנו האל יתברך ומלאה הארץ דעה את השם, שזה הצמאון הרוחני לדעת ולברר את מהות המציאות ואת תכלית המציאות וכן הלאה, זה נקרא מלאה הארץ דעה את השם, ושאר העניינים הטובים והייעודים לאהוב את השם או לעובדו בלבב שלם, אלה מושגים שצריך להבין אותם, אני מבאר אותם עכשיו כשאנחנו לומדים את ספר דעת תבונות וספר מסילת ישרים, מה שנקרא דבקות וכן הלאה, מושגים מאוד עמוקים שהם לא כמו שהם נשמעים, הם הרבה יותר עמוקים וכוללים הרבה יותר תוכן מהותי ועמוק. ונתעסק במושכלות. אם כן, כשהאדם מרכז חייו, מרכז עניינו, זה בעניינים שמבדילים בין האדם לבין הבהמה, אם הוא מתעסק במושכלות, אז נקרא אדם, שיהיה ניכר בנו, בנו זה בעם ישראל, החלק האנושי, כלומר הייחודיות, האקסקלוסיביות של האדם, הדבר שמבדיל את האדם מן הבהמה, ונהיה נבדלים מן האדם, מן הבהמה ומן האדם הדומים להם, כי יש הרבה אנשים בעולם, דהיינו בעצם אומות העולם, שלא מתעסקים במושכלות כפי שהם. המושכלות, הכוונה היא לא סתם, צריך לעשות הבחנה בין ביטוי של האינטלקט לבין ההתעסקות בתוך התחומים שקשורים לאינטלקט, בדבר האמיתי, שזה דעת השם. אז הבהמה לא עוסקת בזה, אין לה יכולת. רוב בני האדם בעולם חייהם סובבים מסביב לצרכים שמשותפים להם ולבהמה. וגם אלה שעוסקים בעניינים אינטלקטואליים לכאורה, אבל הם לא שייכים להבנה של המשמעות הרוחנית של קיום האדם בעולם, אז מבחינה זו גם פה אין הבדל, הם לא מביאים לידי ביטוי את האנושיות במיטבה. ויונתן תרגם, הרד"ק מביא את תרגום יונתן בן עוזיאל, ואתון עמי ואתם העם שלי, עם דמתקרא שמי עלי הון, העם ששמי נקרא עליהם, בית ישראל אתון. ועל הדרך הזה אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אדם אתם, אתם קרויים אדם, ואין אומות העולם קרויים אדם. אתם קרויים אדם, אין אומות העולם קרויים אדם. עדיין צריך להבין את זה, זאת אומרת, מה ההבדל? פה הוא כבר נותן לנו את הכיוון שאדם זה דבר, ועוד יפורטו הדברים, נראה עוד מעט גם את המהר"ל. אדם זה בעצם, מי שראוי להיקרא אדם, זה האדם שמביא לידי ביטוי בעיקר את החלק הלא פיזי שלו. נראה את המלבים. המלבים על הפסוק הזה אומר כך, ואתם צון מרעיתי אדם אתם, שתתעלו על ערככם הקודם, כמעלת המדבר נגד החי. שכן מדרגת העובד את השם כנגד המדבר, כנגד המדבר, כמדרגת המדבר נגד החי, בו רגע אני אבאר את דבריו של המלבים. כמו שאמרתי, יש חלוקה מפורסמת של כל האלמנטים ביוניברס, החלוקה המפורסמת היא לארבע מדרגות. דומם, צומח, חי ומדבר. מבאר כאן המלבים, שכשתתעלו על ערככם הקודם, אתם, עם ישראל, כי ככה, עם ישראל הם בני אדם, ככל בני אדם האחרים בעולם. כאן הוא מדבר על יכולת להתעלות מעל מדרגת המדבר הרגיל.
למעשה רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי אומר את זה בצורה הבאה, הוא אומר, יש שם דיון פילוסופי, מי שמכיר טיפה את ספר הכוזרי, בין מלך כוזר שרוצה לברר את האמת הפילוסופית, כלומר, רוצה לברר את המשמעות האמיתית של הקיום, מסביב לזה סובב כל הספר, ויש שם דיון פילוסופי בין מה שהרבי יהודה הלוי קרא, החבר ומלך כוזר. מלך כוזר הוא הכוזרי, הוא מלך כוזר, והוא גוי, והוא מנסה לברר את ברור האמת על ידי החבר, שהוא הרב שמייצג את היהדות, ויש שם שאלות ותשובות, שאלות ותשובות, ושם בשלב מסוים החבר אומר למלך כוזר, כלומר רבי יהודה הלוי שם את המילים בפי החבר, והוא אומר לו כך, הפילוסופים חילקו את הישים במציאות לארבע מדרגות, אבל למען האמת לחמש. אז ארבעת המדרגות המפורסמות זה דומם, צומח, חי, מדבר, אבל הפילוסופים בחוגים של האליטה הפילוסופית, שהחזיקה מעצמה מאוד מכיוון שהיא הביאה לידי ביטוי את השכל האנושי ברמות היותר גבוהות ומעודנות שלו, ולכן היא זלזלה האינטליגנציה היוונית בעיקר ביוון הקדומה, אז הפילוסופים היוונים זלזלו בבני האדם הרגילים שהם בורים ולא יודעי ספר ולא חושבים ומתעסקים שוב בעולם הפיזי. לכן הם ככה במין שחצנות אמרו, יש חמש מדרגות, אנחנו לא כמו יתר המדברים. כי ההבדל בין אדם לבין החיה זה שהחיה לא מדברת והאדם הוא מדבר. אז הם חילקו את זה כך, דומם, צומח, חי, מדבר, פילוסוף. כלומר, כשם שיש הבדל בין החי לבין המדבר, בין חיה לבין אדם, טענו הפילוסופים יש הבדל בין אדם שמביא לידי ביטוי את החלק האינטלקטואלי שלו, דהיינו, הפילוסוף, לבין אדם שמעולם לא נדרש לעניין הזה וחי את כל חייו ברמה המאוד מאוד פשוטה של החיים האנושיים. אז הוא נקרא מדבר, אבל יש מדרגה מעליו שנקראת פילוסוף. והפער שבין הפילוסוף לבין האדם הוא כמו הפער שבין האדם לבין החיה. אז זו הייתה התפיסה של הפילוסופים. רבי יהודה הלוי שם בפי החבר את אותו רעיון רק במין ציניות כזאת כלפי הפילוסופיה, והוא אומר לו, יש חמש מדרגות, דומם, צומח, חי, מדבר, ישראל. כלומר, כל הפילוסופים כולם וכל חוכמתם לא עושה שינוי מהותי כמו שהם טוענים בינם לבין המדברים הרגילים. הם שייכים גם כן לקטגוריה של המדבר. מה נמצא מעל? לא הפילוסוף, אלא הישראל. מה זה ישראל? ושוב, זה נשמע לנו מאוד מאוד שחצני, גזעני. אבל בואו נבין את ההיגיון בזה. למעשה, אלה הדברים של רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת, זה הדברים שנלמדים מהפסוק ביחזקאל. אתם קרויים אדם ואין אומות העולם נקראים אדם. אז בואו רגע נחזור למלבים ועוד נבאר את הדברים. מה אומר כאן המלבים? ואתם צוני צון מריתי אדם אתם, שתתעלו על ערככם הקודם. נזכור, הפרק הזה זה הפסוק האחרון בפרק. הפרק הזה עוסק בעם ישראל שבעקבות מנהיגים רשעים ומעוותים ואגואיסטים, זנח את הבנת משמעותו, משמעות קיומו האמיתית כיהודי, והתנהג כמו כל הגויים האחרים. וזה בא עליו בעקבות מנהיגים רשעים ומעוותים שניסו לטשטש את הזהות היהודית שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אקח מכם את ההנהגה ואני אנהיג את עם ישראל. וכשאני אנהיג אותם באמצעות רועים נאמנים, ודוד עבדי רואה עליהם לעולם, כלומר אני אשלח רועים ראויים שיודעים להדריך את עם ישראל בדרך הייעוד האמיתי שלו. אז הפסוק הזה אומר, כשאתם תחזרו למדרגה הזאת, למדרגת ישראל, אז אומר המלבים, תתעלו על ערככם הקודם ותצאו מגדר מדבר. תתעלו על ערככם, זאת אומרת, יהיה פה עליית מדרגה
שבעצם היא אותו מרחק שקיים בין החי לבין המדבר. בואו נראה שוב את הדברים במילים של המלבי. ואתם צוני, צון מראיתי אדם אתם. שתתעלו על ערככם הקודם, כמעלת המדבר נגד החי. שכן, מדרגת העובד את השם כנגד המדבר, ביחס למדבר, כמדרגת המדבר כנגד החי. אוקיי, אז מה למדנו פה בנוסף על מה שדיברנו קודם לכן? יש הבדל של מהות בין יהודי לבין גוי. אז רבי שמעון בר יוחאי אומר, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם, והוא לא מבאר למה. המלבים, כפי שראינו כאן עכשיו, ועוד לפני זה הרד"ק, אומר, שניהם אומרים, שרכישת המדרגה האנושית רוחנית הראויה, היא זו שעושה את האדם, את ישראל לאדם. לאדם. הדברים צריכים עוד ביאור, אבל אני רוצה רק לקשור אותם קצת עכשיו למה שלמדנו בפרשת חוקת. כתוב שיש אדם שמת, אז הוא נטמא. הוא אבי אבות הטומאה, נראה את זה בהמשך. הוא אבי אבות הטומאה, זאת הטומאה החמורה ביותר. גופה של אדם שהייתה בתוכו נשמה והנשמה יצאה ממנו, אז הגוף שלו הוא טמא ומטמא בטומאה חמורה את כל מה שבא איתו במגע, במסע ובאוהל. באוהל. טומאת אוהל זה לא נגיעה ישירה במת, אלא אם המת נמצא בחלל אחד, במקום סגור, מקורה, לאו דווקא סגור, מקורה, ומשהו מאהיל על המת ועל מי שעובר או נמצא בתוך החדר הזה, זה טומאת אוהל. טומאת האוהל הזאת קיימת רק אם המת הוא יהודי. אם המת הוא גוי, אז אין טומאת אוהל. וזה מה שאמר אליהו הנביא, שהוא ככהן יכול להיות בבית קברות של גויים, כי גויים לא מטמאים. בואו נראה את הדברים כפי שהם מופיעים להלכה. כי ראינו את רבי שמעון בר יוחאי, אבל צריך לדעת שהרמב״ם מביא את זה להלכה. נראה, 2, 3, 4 הלכות הלכות טומאת מת ברמב״ם. רמב״ם הלכות טומאת מת, פרק א', הלכה א'. המת מטמא במגע ובמסע ובאוהל טומאת שבעה. הוא מדבר פה על מת יהודי, ולכן הוא כולל את כל סוגי הטומאה, מגע, מסע ואוהל. וטומאת מגע ואוהל מפורשים בתורה, בפרשה שלנו, פרשת חוקת, שנאמר, הנוגע באמת לכל נפש אדם וטמא שבעת ימים, זה טומאת מגע. ובאותה פרשה כתוב, כי אדם כי ימות באוהל, ונאמר, כל הבא אל האוהל וכל אשר באוהל יטמא שבעת ימים. בסדר? אז טומאת מגע וטומאת אוהל מופיעים באופן מפורש בפסוקים. טומאת מסע נלמדת מקל וחומר. בהמשך, באותו פרק, פרק א', בהלכה י' ב' וי' ג', כתוב כך. אחד המת מישראל, או מן העובדי כוכבים ומזלות, כבר אמרנו שגם ברמב״ם זה מצונזר, או מן הגויים, כל גוי, בין אם הוא עובד כוכבים או לא עובד כוכבים, רק כותבים את זה כדי שיהיה מה להגיד לנצרות בזמן שהיא הייתה בעמדת כוח. כדי חלילה שלא ייפגעו יהודים מזה. אחד המת מישראל, או מן הגויים, מטמא במגע ומסע. מבין שלושת הטומאות, הוא מזכיר כאן להלכה, שגם גוי וגם יהודים מטמאים במגע ובמסע. ואז באה הלכה י' ג', ואין העובד כוכבים ומזלות מטמא באוהל. הוא לא מטמא באוהל. אומר הרמב״ם, ודבר זה קבלה הוא. מה זאת אומרת קבלה הוא? צריך להבין את השפה, את הטרמינולוגיה, כי כשקוראים את זה ולא מבינים, חושבים שדובר על קבלה, תורת הקבלה, תורת הסוד. קבלה, הכוונה היא תורה שבעל פה. כמו שכתוב במשנה, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, זאת אומרת, כל התורה שבעל פה. כשאומר רבי שמעון בר יוחאי, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם, זה נקרא קבלה. זה נקרא תורה שבעל פה, שהתקבלה מדור לדור עד משה רבנו מפי הגבורה. כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, אדם כי ימות באוהל, הוא אמר לו, את זה תכתוב. בעל פה אני אומר לך, אדם זה יהודי ולא גוי. אז כך הרמב״ם מביא את זה כאן להלכה, בהלכה י' ג'. ואין העובד כוכבים ומזלות מטמא באוהל. ודבר זה קבלה הוא, כלומר קיבלנו אותו במסורת מדור לדור. והרי הוא אומר במלחמת מדיין, הוא מביא ראיה לזה ממלחמת מדיין, שגם את זה נקרא בעוד כמה שבועות בפרשת מטות,
הרי הוא אומר במלחמת מדיין, כל הנוגע בחלל, ולא הזכיר שם אוהל. וכן העובד כוכבים ומזלות, אז עכשיו ככה, אז הוא אומר עוד פעם, גוי לא מתמה בתומעת אוהל. אבל הרמב״ם ממשיך, תראו מה הוא עוד אומר. וכן העובד כוכבים ומזלות, ושוב, כוונה גוי, וכן גוי, אינו נעשה תמה מת. זאת אומרת, רק יהודי שנגע בגוף, בגופה, של יהודי או גוי נגע, אז הוא הנוגע נעשה תמה מת. גוי יכול לנגוע בכל מת, לשאת אותו, הוא לא נעשה תמה מת. גוי לא מתאמה למתים. אלא, עובד כוכבים ומזלות, שוב, דהיינו, גוי, עובד כוכבים ומזלות, שנגע באמת, או נשאו, או ההיל עליו, הרי זה כמי שלא נגע. כאילו שהוא לא נגע מעולם במשהו תמה. ותראו מה הרמב״ם אומר, למה זה דומה? לבהמה שנגעה באמת, או ההילה על המת, ולא בתומעת המת בלבד, אלא בכל התומעות כולן, אין העובדי כוכבים ומזלות ולא הבהמה, מתאמים בהם. גוי לא יכול להתאמה, כמו בהמה שהיא לא נתמת. זאת אומרת, בהמה שנגעה באמת, נגיד בתקופה הקדומה, שלמשל אנשים היו רוכבים, לא היו מכוניות, או רוכבים על חמור. עכשיו, יהודי שנגע באמת, נטמא. אם הוא נגע במשהו, אפילו דומם, שהיה בתוך בית שהיה עליו מת, שהיה בתוכו מת, אז הדבר הזה שהיה בתוך הבית נטמא בתומעת אוהל, ואם יהודי נגע בו, אז הוא נטמא. לעומת זה, אם יהודי ירכב על חמור, על החמור שלו, והחמור שלו נגע באמת, אז החמור לא טמא, מותר לו לרכב עליו והוא לא נטמא. כי בהמה, כשהיא חיה, היא לא נטמאת בתומעת מת. והוא הדין, גוי, שנגע, נסע, היה באוהל, היא מת, הוא לא נטמא, הוא לא יכול להתאמה לא רק בתומעת מת, אלא בשום תומעה. והדבר הזה הוא תמוע ביותר. קודם כל, ההשוואה בין גוי לבין בהמה, לגבי ההקשר הספציפי הזה, כמובן, כמובן, כן? הוא טעון הסבר. וחוץ מזה, מה זאת אומרת? למה גוי לא נטמא בתומעת מת? למה רק יהודי יכול להתאמה בתומת מת? נראה עוד הלכה ברמב״ם בפרק ת' הלכה ד' העובדי כוכבים אין להם תומעת כברות הועיל ואינם מתאמין באוהל הרי הנוגע בכברן טהור עד שיגע בעצמה של תומעה או יישאנה וזה בעצם הפסיקה להלכה של אותו קטע שמופיע בגמרא במסכת בבא מציעא בדף קוף י' שכהן יכול לעבור מעל קבר של גוי והוא לא נטמא כי הוא לא מתאמה באוהל. אני אוסיף פה עוד דבר אחד, שתומת אוהל, יש שלוש צורות של תומת אוהל. הצורה הקלאסית זה כאמור דבר שהוא תקרא, זה תקרה, כל תקרה, איזושהי, אפילו יותר מזה, אם יש עץ שיש עליו ענפים ארוכים, ואדם עובר מתחת לעץ הזה, ומהצד השני של העץ, תחת אותם ענפים, יש גופה של אדם, אז הוא נטמא בתומעת אוהל. אז זו התומעה הקלאסית של אוהל, שמשהו מאהיל על המת, ועל מי שנמצא תחת אותה תקרה. אבל יש עוד שתי תומעות של אוהל. תומעה אחת, זה מצב שבו מישהו מדלג מעל קבר של מת או מעל המת. בחלל הפתוח, הוא לא נוגע בו, הוא רק עובר מעליו. אז יוצא שהוא, כשהוא עבר מעליו, הוא ההיל על המת. הוא גם נטמא בתומעת אוהל. מצב אחר שהוא קצת יותר נדיר, אבל הוא אפשרי, אם נניח יש מערות קבורה, ויש מנהרה מתחת לבית הקברות. ומישהו עובר מתחת, במנהרה שמתחת לקברות, אבל מעליו יש קברות, אז המת מאהיל עליו. בחלל שבו הוא נמצא אין מתים, רק בתקרה של המנהרה הזאת ומעלה יש מתים, אז המת מאהיל עליו, הוא נטמא בתומת אוהל. אחרי כל הרקע הזה, בואו נראה שוב את ההלכה הזאת ברמב״ם. עובדי כוכבים אין להם תומעת כברות. הועיל ואינם מתאמים באוהל.
הרי הנוגע בקברן, הוא לא נוגע במת, הוא נוגע בקבר, טהור, עד שיגע בעצמה של טומאה או יישאנה. עד שהוא נוגע ישירות בגופה עצמה, או שהוא נושא אותה, ולא בטומאת אוהל. וכל הדברים האלה טעונים ביאור, ואני עכשיו רוצה להראות לכם דבר פנטסטי, שהוא יבאר טיפה יותר לעומק, ונראה עוד יותר ועוד יותר, אבל נתחיל מהאור החיים. האור החיים הקדוש, בביאורו כאן, בפרשת חוקת, על הפסוק הראשון של הפרשה. הוא שואל פה שאלה, והוא מבאר פה כמה דברים מאוד, מאוד חשובים, בואו נראה. זאת חוקת התורה, כך פותחת פרשת פרה אדומה. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם למור, דבר וכן הלאה, ויקחו אליך פרה אדומה. שואל האור החיים, צריך לדעת, למה קינה למצווה זו שם כללות התורה? למה כתוב פה זאת חוקת התורה? זאת חוקת הפרה, יש פה דין ספציפי, התורה כוללת תרי"ג מצוות. למה התורה פותחת כאן את הפרשה הזאת, שעוסקת בדיני הפרה אדומה, זאת חוקת התורה? אז בואו נראה את השאלה עד הסוף, הוא מבאר את זה. זאת חוקת התורה, צריך לדעת למה קינה למצווה זו שם כללות התורה? שהיה לו לומר זאת חוקת הטומאה, או חוקת הטהרה, כדרך אומרו בספר שמות זאת חוקת הפסח, כי שם יש דיון בענייני פסח. למה כאן דיני פרה אדומה מכונים חוקת התורה, כאילו כל התורה כולה תלויה בעניין הזה? אז התשובה היא כן, ועכשיו תראו את הביאור. והתבאר העניין, על פי מה שאמרו בפרק בתרא דנזיר, ופסקו הרמב״ם בפרק א' מהלכות טומאת מת, ראינו את זה עכשיו, שאין הגוי נעשה טמא מת. התורה ניתנה לעם ישראל, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. לכן כל דיני טומאה וטהרה, לא כל דיני טומאה וטהרה, דיני טומאת מת, אבל לא כולם, אלא טומאת אוהל באופן ייחודי, שייכת לישראל בלבד, שהרי גוי לא נעשה טמא מת, הוא גם לא מטמא באוהל, אבל הוא בעצמו לא יכול להיטמא. גוי לא יכול להיטמא כמו שבהמה לא יכולה להיטמא. אז הוא מביא פה כך, והתבהר העניין, על פי מה שאמרו בפרק בתרא דנזיר, ופסקו הרמב"ם בפרק א' מהלכות טומאת מת, שאין הגוי נעשה טמא מת, וזה לשונו, שאם נגע גוי במת, או נשאו, או האהיל עליו, הרי הוא כמי שלא נגע. למה זה דומה? לבהמה שנגעה וכן הלאה, שבהמה לא נטמאת, עד כאן לשונו, הוא מצטט כאן את הרמב"ם. ועכשיו הוא מבאר, והנה, ההבדל, מה ההבדל? וכאן הוא מדבר על ההבדל בין יהודי לבין גוי, ולכן חשבתי שהנושא הזה מאוד חשוב לביאור, כי יש לו השלכות לתפיסה שנמצאת, לתפיסה האמיתית של היהדות, על ההבדל בין יהודי לבין גוי, תפיסה שנמצאת בגלות נוראה, תחת שלטון השקר בעולם, ובעיקר שלטון הערב רב. ואנחנו לא מבינים באמת, כי הם מנסים לטשטש בכל דרך את ההבדל בין יהודי לבין גוי, ולהאשים את כל מי שאומר שיש הבדל בין יהודי לבין גוי כגזען, כחשוך, כפרימיטיבי. הם שכחו שבבת אחת כשהם אומרים את זה, הם בעצם מאשימים את הקדוש ברוך הוא בכל הדברים האלה, שהרי כל יהודי ששומר שבת במוצאי השבת אומר את ברכת המבדיל. המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. הקדוש ברוך הוא הבדיל. וכמו ההבדל שקיים בין אור לבין חושך, יש הבדל בין ישראל לעמים. כמובן שזה לא עובר בגץ, את הבגץ של הערב רב, כי מבחינתם אין הבדל. לא רק זה, שמי שאומר שיש הבדל, הוא פוגע בעיקרון הקדוש של השוויון התמה. אנחנו אומרים בכל תפילה, כל יהודי אמר את זה לאורך כל הדורות, עד שבלבלו לנו את המוח, את השכל, ואנשים אומרים ולא מבינים מה הם אומרים, כי הם חושבים אחרת ממה שהם אומרים. עלינו לשבח לאדון הכל, שלא עשנו כגוי הארצות. באמת? ככה אתה באמת חושב? אתה לא מפחד שאם תגיד את זה בקול רם, אז יאשימו אותך בגזענות? אז יש הרבה אנשים שאומרים את זה, וחושבים אחרת לגמרי בתפיסת העולם שלהם. זה נקרא שהדעת נמצאת בגלות. לכן חשוב לבאר את העניין. בואו נראה את דבריו של האור החיים. והנה, ההבדל שבו, מה ההבדל באמת יהודי, בין יהודי לבין גוי? למה זה ההבדל בין אור לחושך? תראו מה הוא אומר. והנה ההבדל שבו הורמו עם בני ישראל משאר הגויים. הורמו, הכוונה, הם נמצאים במדרגה רמה יותר, מבחינת המדרגה האנושית שלהם. מהו ההבדל הזה? ההבדל שבו הורמו בני ישראל משאר הגויים הוא באמצעות קבלת התורה.
שזולת זה, הנה ככל הגויים בית ישראל. זאת אומרת, הוא אומר פה דבר מאוד ברור. אלמלא התורה, באמת לא היה הבדל בין יהודי לבין גוי. אבל בזה שקיבלנו את התורה ונהיינו לעם השם, יש הבדל בין יהודי לבין גוי. הבדל עצום. וכל הדבר הזה יתבאר דרך הפרשה שלנו, כפי שתראו עוד מעט. ההבדל בין ישראל לאומות העולם הוא באמצעות קבלת התורה, שזולת זה, הנה ככל הגויים בית ישראל. ומעטה, טעמנו צוף דבש עם ראל. ועכשיו הוא מתייחס לשאלה שהוא שאל בהתחלה. למה הפרשה הזאת פותחת במילים, זאת חוקת התורה? למה זה חוקת התורה? זאת חוקת הפרה, זאת חוקת טומאה, זאת חוקת טהרה. למה זה חוקת התורה? ומעטה טעמנו צוף דבש עם ראל במה שאמר זאת חוקת התורה. פירוש, חוקה זו של הטומאה ותנאי טהרתה תסובב מן התורה. היא נגזרת, היא השלכה של התורה. והוא מבאר, כי על ידי שקיבלו התורה, נעשו עם בני ישראל דבר, וכאן הוא משתמש באינפורמציה מתורת הקבלה, אני אנסה לבאר את הדברים עד כמה שניתן, כי על ידי שקיבלו ישראל את התורה, נעשו עם בני ישראל דבר שהרוחניים השפלים תאבים להידבק בהם. מה הוא אומר כאן? מה זה? מה זה הרוחניים השפלים תאבים להידבק בהם? אז עוד רגע נסביר. על ידי שקיבלו ישראל את התורה, נעשו עם בני ישראל דבר שהרוחניים השפלים, תזכרו את הביטוי הזה, עוד מעט נראה מה זה, הרוחניים השפלים תאבים להידבק בהם, להיותם חטיבה של קדושה עליונה, להיותם של עם ישראל חטיבה, הם חלק, כמו שחוטבים עץ, אז לוקחים חלק מעץ, אז מכיוון שעם ישראל הם חלק מהקדושה העליונה, קדושים תהיו כי קדוש אני השם, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. יוצא שבתוך העולם, בתוך בני האדם בעולם, יש חלק אחד, שזה עם ישראל, שהוא קשור לקדושה של הקדוש ברוך הוא. קדושים תהיו כי קדוש אני. כביכול אנחנו חטיבה אחת, עם ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא חדו. אז מכיוון שאנחנו חלק מהקדושה העליונה, שימו לב מה הוא אומר כאן, להיותם חטיבה של קדושה עליונה בחייהם, גם במותם. בחייהם, שבנוגע באמת, או יאהיל עליו, וכדומה, תדבק בהם הטומאה שבמת ולא תחפוץ להיפרד. אם לא בכוח גדול, אשר חקק השם במצווה האמורה בעניין של פרה אדומה. אז בואו נסביר את זה קצת. כשהוא אמר לפני זה, שכשעל ידי שישראל קיבלו את התורה, ושוב, אני אצרף לזה את אותו מאמר מפורסם מן הזוהר, ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא חדו. קבלת התורה, אמירת נעשה ונשמע על ידי עם ישראל, כשהקדוש ברוך הוא הציע להם את התורה, הוא אמר להם מראש, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. קבלת התורה הקדושה, שזה רצונו של הבורא, כשאנחנו קיבלנו את התורה, התחברנו לזה, קיבלנו את התורה מרצון, התחברנו לדבר הזה, נהיינו כביכול חלק אחד עם התורה ועם הקדוש ברוך הוא. וזה חלק מהמשמעות של ישראל, ואורייתא וקודשא בריך הוא חדו. עכשיו צריך לדעת כך. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכל מה שיש בעולם קיים מכוח קדושתו של הקדוש ברוך הוא. הוא לא רק ברא את העולם, אלא הוא מקיים את העולם. אתה עשית את השמיים ואת שמי השמיים, את הים ואת כל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם. כל שנייה שהמציאות קיימת, כל פריט במציאות, הוא מקבל חיות מקודשא בריך הוא, מהקדוש ברוך הוא בעצמו, אחרת הוא לא מתקיים. לכן, כל פריט בבריאה, כל פריט, זקוק לחיות שמגיעה, שפר רוחני של חיות שמגיע מהקדוש ברוך הוא. איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? באמצעות התורה, הסתכל באורייתא וברא אלמא. כשאנחנו, תקשיבו טוב, הדברים שאני אומר כאן הם דברים מהותיים מאוד, יסודיים ביותר ומאוד עמוקים. כשאנחנו קיבלנו את התורה, אז אנחנו הפכנו להיות חלק, כביכול, מהתורה. ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא חדו.
יוצא אם כן, שבכל יהודי מקבל תורה, יש קדושה, והקדושה הזאת נותנת את החיות לכל הפריטים שנמצאים בבריאה. הפריטים שנמצאים בבריאה כוללים את כל הפרטים, וגם, תקשיבו טוב, את כוחות הטומאה. כוחות הטומאה זה כוחות רוחניים. לכל דבר בבריאה יש שורש רוחני. יש שורש רוחני חיובי ושורש רוחני שלילי. בלשון הקבלה, הכוחות הרוחניים השליליים נקראים בשם קליפות, והן שייכות לסיטרא אחרא. והסיטרא אחרא וכל חיילותיו, כל צבאו, כל מי שעומד לרשותו, יונקים את הקיום שלהם מהחיות שנמצאת בקדושה. לכן, מה שנקרא בקבלה קליפות הטומאה, שואפות להידבק בעיקר בעם ישראל. כי עם ישראל הוא חלק מהקדושה במציאות. ישראל ואורייתא וקודשא בריחו. לכן בכל יהודי, בכל יהודי שקיבל תורה, יש קדושה. ולכן כוחות הטומאה, שאין להם קיום בלי השפע של החיות שהם מקבלים מן הקדושה, שואפים להתמגנט ולהידבק בכוחות הקדושה. בסדר? עכשיו בואו נחזור לדברים שאומר כאן האור החיים. כי על ידי שקיבלו ישראל את התורה, נעשו עם בני ישראל דבר שהרוחניים השפלים, הרוחניים השפלים זה אותם כוחות רוחניים נגטיביים, ששייכות לסיטרא אחרא, ששייכים לקליפות, לכן הוא קורא להם שפלים, הם רוחניים אבל הם שפלים, תאבים להידבק בהם. הם נמשכים אליהם כמו מגנט, הם נדבקים בהם, למה? להיותם חטיבה של קדושה עליונה. לכן הקליפות של הטומאה מתמגנטות בעיקר על היהודים ועל התורה. וזה בחייהם ובמותם. ועכשיו הוא מסביר. בחייהם, שבנוגע במת, המת עצמו, ברגע שאדם מת, אז חלה עליו טומאה נוראית. יהודי, יהודי שמת, אז הגוף שלו תמה בתומעת מת, והוא לא סתם תמה, הוא תמה בתומעה החמורה שיש, אבי אבות התומעה. והתומעה הזאת קשורה לכוחות הסיטרא אחרא. הדברים האלה יבוארו עוד מעט יותר טוב. למה? איך זה קשור? איך תומעת מת קשורה לסיטרא אחרא? ולכן, אם יהודי נפטר, הנשמה הקדושה שלו יצאה מהגוף, הגוף נהיה תמה בתומעה החמורה ביותר. מי שיגע, יהודי אחר שיגע במת, או יישא אותו, או אפילו יהיה בסביבתו בטומאת אוהל, אותם קליפות רוחניות של טומאה, שנמצאות בעוצמה ובמינון גבוה מאוד, כמותית ואיכותית, במת, מתלבשות עליו, ואז הוא נטמא בטומאת מת. למה הם מתלבשות עליו? כי זה החיות שלהם. הם מקבלים את השפע של הקיום שלהם, מהקדושה, והקדושה נמצאת בעם ישראל, ביהודי. לכן הוא אומר כך, הרוחניים השפלים תאבים להידבק בהם, בעם ישראל, מכיוון שהם חלק מהקדושה, בחייהם ובמותם. עכשיו הוא מסביר את זה אחד לאחד. בחייהם, שהנוגע במת, יהודי שנוגע במת, או יאהילו עליו וכדומה, תידבק בהם הטומאה שבמת ולא תחפוץ להיפרד. אם לא, בכוח גדול, הדרך היחידה להפריד את הטומאה הזאת של מי שנטמא במת, יהודי שנטמא במת, או בטומאת מגע, או בטומאת מסע, או בטומאת אוהל, הדרך היחידה זה אפר פרה אדומה, שיש לה כוח גדול, והוא לא מבאר איך זה עובד ומה הכוח הזה, איך הכוח הזה פועל, אבל זה הכוח היחיד שיכול לנתק את הטומאה מאדם שנגע במת. אם לא בכוח גדול, אשר חקק השם במצווה האמורה בעניין פרה אדומה. אז זה בחייהם. ובמותם, כשיהודי נפטר מן העולם, הנשמה הקדושה שלו יוצאת מן הגוף, אז הגוף שלו הופך להיות טמא בטומאת מת, שזו הטומאה החמורה ביותר. ובמותם גם כן, תתרבה הטומאה. כלומר, יש הבדל עצום בין יהודי שמת לבין גוי שמת. תראו עוד מעט.
ובמותם גם כן, תתרבה הטומאה, כאומרם זיכרונם לברכה במסכת בבא מציעא, זה הסיפור של רבי עקיבא, של אליהו הנביא שמה, ששואל אותו, המורה שמה, איך אתה עומד בבית הקברות? אז הוא אמר לו, גוי לא מטמא. ובמותם גם כן, תתרבה הטומאה, כאומרם זיכרונם לברכה במסכת בבא מציעא, בפסוק, אדם כי ימות באוהל, ישראל מטמאים באוהל, ואין אומות העולם מטמאים באוהל. עכשיו, האור החיים מבאר את זה קצת, בואו נראה מה הוא אומר. וכבר המשלתי במקום אחר עניין זה. נתתי לזה משל, לשני כלים שהיו אצל בעל הבית. אדם שנמצא בביתו, הוא בעל הבית, ויש לו כל מיני כלים, נגיד סירים, דליים, פחים בתוך הבית, שבהם היו מאחסנים כל מיני דברים. לשני כלים שהיו אצל בעל הבית. אחת מלאה דבש, חבית מלאה דבש, ואחת מלאה זבל, פח זבל ופח או חבית עם דבש. הוא פינה אותם והוציא אותם לחוץ מן החדר, מחוץ לבית. אותה שהייתה מלאה דבש, מתקבצים לה כל הזבובים והרמסים. נשארו בה שאריות של דבש. אז כל הזבובים והרמסים ייכנסו שם לתוך החבית של הדבש. ואותה שהייתה מלאה זבל, הגם שעכשיו אין בה זבל, אבל יש בה את הריח של הזבל ושאריות מהזבל, כן? ואותה שהייתה מלאה זבל, הגם שיכנסו לה קצת מהרמסים, לא ישווה לשל דבש. איפה יהיו רוב הזבובים? לא בזבל, בדבש. מבאר האור החיים, כמו כן, אדם מישראל שמת להיותו מלא קדושה, הייתה בו נשמה קדושה, המתוקה והערבה, בצאת הנפש ונתרוקן הגוף, יתקבצו הקליפות לאין קץ. הקליפות האלה, זה מה שהוא קרא קודם לכן, הנבראים הרוחניים השפלים, הם הקליפות, הם קליפות הטומאה, יתקבצו לאין קץ, כלומר הרבה מהם, בכמות ובעוצמה גדולה מאוד, וידבקו בגוף הזה, שהוא כביכול החבית של הדבש, שהם כוחות הטומאה, התאבים תמיד להידבק בקדושה ולהיענות מהערב, כי זה מה שנותן להם את החיות. ולכן יתמה באוהל. לכן גוף של יהודים יתמה באוהל, גם אם מי שעובר באוהל הזה לא נגע בו, אבל מרוב העוצמה של הטומאה, של קליפות הטומאה שנמצאות מסביב לגוף, שמשו לאותה חבית של דבש, שהוציאו ממנה את הדבש, אבל הזבובים מתקבצים לתוכה. לכן הם מתמים את כל הסביבה וכל מה שמאהיל עליהם, ביחד מטמא, ולכן מי שעובר במקום הזה נטמא בטומאת אוהל. ואפילו 1,000 בתים מקורים. יהיה לנו ארמון שיש בו 1,000 חדרים, שיש להם תקרה אחת על כולם, ואחת פתוחה לחברתה, אבל יש דלתות שפתוחות מחדר לחדר על כל 1,000 הבתים האלה, ויש מת באחד מהבתים, באחד מהחדרים האלה, אז הטומאה מתפשטת לכל החדרים כולם, אם היא יכולה להיכנס דרך החדרים, תחת כל קורת הגג הזאת. ואפילו 1,000 בתים מקורים ואחת פתוחה לחברתה, הטומאה תמלא את כל החדר המקורה. מה שאין כן, אשר לא מזרע ישראל, גוי, שלא יהודי, שלא קיבל תורה, אין בו קדושה, להיותו משולל מהקדושה, אין כל כך התקבצות הטומאה, אלא חלק הממית הנדבק בגוף, רק הגוף שלו בעצמו. לכן, הגוף של הגוי נטמא. טומאת מגע, טומאת מסע, אבל לא טומאת אוהל. לכן, אם יהודי נוגע בגוף של גוי שמת, אז רק במגע ישיר ובמסע, אז הוא נטמא, אבל לא בטומאת אוהל. כי גוי לא מטמא באוהל. מה שאין כן, אשר לא מזרע ישראל, גוי, להיותו משולל מהקדושה, אין כל כך התקבצות הטומאה אל החלק הממית הנדבט בגוף, ואשר יסובב הכל היא התורה. אם כן, מה עושה את היהודי מבחינה זו לשונה מן הגוי? התורה שקיבלנו. לכן מבאר האור החיים, הפרשה הזאת מתחילה במילים, זאת חוקת התורה, כי התורה היא זו שנותנת את המעלה של הקדושה ליהודי בזמן שהוא חי, ולכן הטומאה שואפת להידבק בו יותר מאשר בגוי. עדיין הדברים האלה טעונים הסבר. אני אראה לכם עוד קטע אחד באור החיים על כמה פסוקים קדימה, ואחרי זה נראה את הזוהר, והזוהר הזה יבאר, כלומר, אם נבין מה שהזוהר קצת אומר, אז הדברים יתבהרו עוד הרבה יותר.
אז בפרק, בפסוק י' א', בפרשה שלנו, בפסוק י' א', 14 פסוקים אחר כך, כתוב כך, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, מבאר אור החיים, לאור מה שהוא באר על פסוק א', זאת חוקת התורה, שימו לב עכשיו, המילים זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, חוזרת על עצמה. עוד פעם, כשמדובר על טומאת אוהל בתוך פרשת פרה אדומה. פסוק י' ד', זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אומרו זאת התורה, יתבאר גם כן על הדרך שפירשתי בפסוק הראשון, זאת חוקת התורה. והוא לצד שדקדק לומר, אדם כי ימות. ודרשו רבותינו זיכרונם לברכה, זה רבי שמעון בר יוחאי, אתם קרויים אדם, ישראל מטמאים באוהל ואין אומות העולם מטמאים באוהל. לזה הקדים לתת הטעם שסובב הדבר ואמר, זאת התורה, שמסיבתה הוא, בגלל התורה שאותה קיבלנו, שאותו שנקרא אדם, דהיינו, ישראל, יהודי, שאותו שנקרא אדם מטמא באוהל. אבל אומות העולם שאין להם תורה, הם לא מטמאים באוהל. והיה מה שכתבתי בפסוק, זאת חוקת התורה, כפי שלמדנו בעריכות ממש במשפטים שקדמו לפסוק הזה. עכשיו, בואו נראה את הזוהר, וכאמור, זה דברים עמוקים ונשגבים. זה כתוב בארמית, אני אבאר את זה, הארמית היא הפחות בעיה. הבעיה היא זה התכנים, להבין מה הזוהר הזה אומר. שנייה אחת. הזוהר הזה נמצא בספר בראשית פרשת חיי שרה, בדף קוף למד א' עמוד א', וכתוב שם כך. אמר רבי יוסי, החמינן, רואים אנו, כל זימנה דבר נשקיים ברוך הדה, לאו אי ומסעב. כל זמן שהנשמה, מדבר פה עכשיו על יהודים, כל זמן שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, אז האדם הוא לא תמה. נפקא נשמתי מיני, אי ומסעב. בזמן שהנשמה יוצאת מן הגוף, אז הגוף נטמא. כשהנשמה נמצאת בתוך הגוף, הגוף לא תמה. הפוך, הנשמה מקדשת אותו. כשהנשמה יוצאת מן הגוף, אז הוא נטמא. אמר לי, ודאי הכי הוא. בוודאי כך הוא הדבר. והכי יטמא. וזה ההסבר של זה. דהה, הוא יצר הרע. כדנחתיל רוחה דברנש סעיב לי. כל הזמן נתרגם, אחרי זה נבאר את המשמעות. וכך נאמר על זה, כלומר זה באור הדברים, זה מה שנאמר בבאור הדברים, דהה הוא יצר הרע, שהרי אותו יצר הרע, קדנתי לרוחה דברנש, כאשר הוא נוטל את רוחו של האדם, סעיב לה, הוא מטמא אותו, וישתר גוף המסעב, והגוף נשאר טמא. כדי להבין את הזוהר הזה, אז נזכיר שוב גמרא במסכת בבא בתרא בסוף פרק ראשון. הגמרא אומרת שם, זו גמרא מפורסמת מאוד, הוא יצר הרע, הוא שטן, הוא מלאך המוות. זה אותו כוח עצמו. בגדול הכוח הזה נקרא סיטרא אחרא, אבל יש לו שלושה תפקידים. יצר הרע, שטן, מלאך המוות. הזוהר כאן מתייחס לכוח שנקרא מלאך המוות. מלאך המוות זה אותו מלאך שממונה לקחת את הנשמה מן האדם בתום חייו, הוא נקרא מלאך המוות. אבל אותו מלאך המוות הוא גם יצר הרע. אז זה קצת משונה למה הזוהר כאן קורא לו בכובע שנקרא יצר הרע. הזוהר היה צריך לומר, ככה זה, והכי יתמר, שהרי אותו מלאך המוות, כשהוא נוטל את רוחו, את נשמתו של האדם, הוא מטמא אותו. למה הוא משתמש פה בביטוי יצר הרע? אז הגמרא אומרת שזה אותו דבר, יצר הרע, שטן, מלאך המוות. אבל יש פה דבר מאוד מאוד עמוק. היי, אני כבר רואה שאני לא אספיק לתת את כל השיעור, כי זה יארך הרבה יותר ממה שאני חשבתי בהתחלה. אז טוב, נאמר את מה שאפשר לומר ומה שלא, פעם אחרת. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ספר בראשית, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה, האדם מורכב מגוף ומנשמה. הנשמה נקראת נשמת חיים, הנשמה מחיה את הגוף. הנשמה היא קדושה והנשמה היא טהורה. אנחנו אומרים את זה בבוקר בכל יום. אלוהי נשמה שנתת בי טהורה היא.
הנשמה נקראת נשמת חיים. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם ושם את הנשמה בתוך הגוף, הכוונה הייתה שהנשמה תחיה את הגוף, תקשיבו טוב, לנצח נצחים. נאמר לאדם הראשון, אם תקשיב להנחיות האלוקיות ותעשה מה שאני אומר לך, הנשמה שלך תישאר בגוף שלך לנצח נצחים ואתה תחיה לנצח. אז מה עם ההנחיות? תאכל מעץ החיים ומכל עצי הגן ולא מעץ הדעת טוב ורע. בא הנחש הקדמוני, שהוא נחש ורוכבו, והרוכב זה הסתרא אחרא. שטן יצר הרע מלאך המוות, בא לאדם ואמר לו, אף כי אמר אלוקים לא תאכלו, אני אומר לכם כן לאכול. הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, אל תאכל, אם תאכל, כי ביום אכולך ממנו תמות. האדם התפתה לדברי הנחש, אדם וחווה התפתו לדברי הנחש, ואכלו מן העץ והביאו עליהם את המוות. כשהנשמה בגלל החטא צריכה לצאת מן הגוף, מי מוציא אותה מן הגוף? מלאך המוות. מי זה מלאך המוות? הוא אותו יצר הרע שפיתה את אדם וחווה. זה המשמעות שהוא יצר הרע והוא שטן והוא מלאך המוות. ולכן, הזוהר כאן אומר שבזמן שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, אז הגוף לא תמה בתומת מת. הגוף טהור. כשבגלל חטא אדם הראשון יש מוות, וכשמוות קורה והנשמה יוצאת מן הגוף, הגוף נטמא. מה גורם לתומעה של הגוף? הפרדת הנשמה. למה הנשמה נפרדה מן הגוף? בגלל חטא אדם הראשון. מה גרם את חטא אדם הראשון? יצר הרע. לכן הזוהר כאן אומר, ודאי הוא, והכי יתמר, שאותו יצר הרע, שעכשיו בא בתפקידו כמלאך המוות, אבל למעשה שורש יכולתו לשלוט על האדם, הייתה בגלל פיתוי הנחש. שבזמן שבא יצר הרע, כשהוא לוקח את רוחו של האדם, אז הוא מסלק את את הנשמה מן הגוף, ואז הגוף נשאר תמה. וישתר גוף המסעב. אז כאן הוא מסביר את התהליך של הטומאה בזמן היפרדות הנשמה מן הגוף, אבל הוא ממשיך. תראו מה הזוהר ממשיך ואומר. ושאר עמים, עובדי עבודת כוכבים ומזלות, שאר אומות העולם, זה זוהר, שאר אומות העולם, עובדי כוכבים, עובדות כוכבים ומזלות, כד אינון בחייהון אינון מסעבין. הועיל והם לא קיבלו את התורה. עכשיו זה קשור למאמרי חז"ל נוספים ועמוקים. אני רק אומר דבר אחד שמופיע בגמרא גם, שיש דבר שנקרא זוהמת הנחש. וחטא אדם הראשון נקרא בקבלה זוהמת הנחש. הזוהמה הזאת זו זוהמה רוחנית שיצרה פגם בגוף של אדם וחווה ושל כל ילדיהם לדורות. זה נקרא זוהמת הנחש. הזוהמה הזאת היא אותה טומאה. עכשיו, כתוב בגמרא שבזמן שעם ישראל עמדו על הר סיני, קיבלו את התורה בסיני, פסקה זוהמתם. קבלת התורה הפסיקה את אותה זוהמה שהייתה בתוך האנושות, בני האדם, החל מאדם וחווה, מאז חטא אדם הראשון, אצל כל בני האדם. כשהגענו להר סיני ואמרנו נעשה ונשמע וקיבלנו את התורה, פסקה הזוהמה מעם ישראל, רק מעם ישראל. אצל כל אומות העולם שלא קיבלו מעולם את התורה, הזוהמה נשארה בגופם. אצלנו, כשקיבלנו את התורה, פסקה הזוהמה. ולכן, מאז שקיבלנו את התורה והנשמה נמצאת בתוך הגוף, הגוף לא תמה, אין בו זוהמת הנחש, גוף של יהודי. גוי שלא קיבל את התורה, דהיינו כל הגויים, מאז אדם הראשון עד היום, כל הגויים כולם, שמעולם לא אמרו נעשה ונשמע ומעולם לא קיבלו את התורה, הגוף שלהם נשאר מזוהם. לכן, אומר הזוהר כך, ושאר עמים עובדי עבודת כוכבים ומזלות, כד אינון בחייהון אינון מסעבין. כאשר הם חיים, הם טמאים. דהה מסיטרה מסעבה אית להון נשמתין. וכאן הזוהר מגלה דברים מאוד עמוקים, שיש הבדל בין נשמות ישראל לנשמות אומות העולם. וזה בא לידי ביטוי בצורה כזאת.
הגוף של כל בני האדם בעולם, מאז חטא אדם הראשון, יש בו את מה שנקרא זוהמת הנחש. כשקיבלנו אנחנו, רק אנחנו, את התורה בהר סיני, אצלנו פסקה זוהמת הנחש. נשמות ישראל הן נשמות גבוהות מאוד, שמגיעות מסיטרה דקדושה, מצד הקדושה. כשהנשמות האלה נמצאות בתוך הגוף, אז הן מטהרות את הגוף, כאשר גם פסקה ממנו זוהמת הנחש, בגלל מה? בגלל קבלת התורה. אומות העולם שמעולם לא קיבלו את התורה, אז זוהמת הנחש נמצאת בגופם, ולא רק זה, גם הנשמות שלהם הן נשמות שלא מגיעות מצד הקדושה, אלא מצד הטומאה. לכן גוי, כשהוא חי, הן הגוף שלו, הזוהר קורא לזה כאן מסואב, מטומא. מטומא זה טומאה רוחנית כמובן. טומאה רוחנית שנקראת זוהמת הנחש, וגם הנשמה שלו. ולכן כשגוי מת, מה קורה? יוצאת ממנו הנשמה שמחיה את הגוף שלו, וכשהגוף, שהנשמה, כאן הזוהר אומר דבר מדהים, שכשהנשמה של הגוי יוצאת ממנו, אז היא יוצאת עם כל הטומאה שהייתה בגוף, ולכן הגוף שלו לא טמא, בטח לא בטומאת אוהל. אמנם כן בטומאת מגע ומסע, אבל לא בטומאת אוהל. אבל הנשמה לוקחת איתה, הנשמה של הגוי, שמגיעה מצד כוחות הטומאה, מצד צד הטומאה, לוקחת איתה את הטומאה, והגוף נשאר בלי טומאה, ולכן הוא גם לא מטמא באוהל. עכשיו יש פה הבחנות מאוד דקות, למה הוא מטמא במגע ובמסע ולא מטמא באוהל. זה הדבר הגדול שרציתי להגיע אליו בהמשך, אבל אני לא כל כך רואה שיש לנו זמן לראות את זה. בואו נראה מה שנספיק, יש לנו עוד משהו כמו 10 דקות, אז נראה מה נספיק. המלבים על הפסוק, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, בפרשה שלנו, מה שכתב זאת התורה, למה הוא חוזר על זה? כבר כתוב בתחילת הפרשה, זאת חוקת התורה. למה עכשיו פה על האדם כי ימות באוהל כתוב זאת התורה, אדם כי ימות באוהל? אומר המלבים, מפני שחידש בזה תורה חדשה, שלא נמצא בשום טומאה שהיא טומאת אוהל, שהיא רק באמת לבד. יש הרבה טומאות, יש טומאת שרץ וטומאת כל מיני טומאות. הטומאות האלה, טומאת נידה, טומאת שרץ, טומאת נבלה של חיה וכן הלאה. טומאת אוהל קיימת רק באדם ורק ביהודי. לכן התורה מדגישה, זאת התורה אדם כי ימות באוהל, כי זו טומאה ייחודית לאדם. ואיזה אדם? אדם מישראל. הטומאה הזאת היא טומאת אוהל. אז בואו אני אנסה ככה במהירות להכניס פה לכמה דקות דבר מאוד גדול. מה זה אוהל ומה זה טומאת אוהל? אז כמו שאמרנו, אם יש דבר שאופף תקרה שמאהילה על המת, כל הדבר שנמצא תחת החסות של התקרה הזאת, נטמע בטומאת מת. כי המת, הטומאה של המת מגיעה כביכול לתקרה ואופפת את כל מה שנמצא מסביב לתקרה. צריך עכשיו להבין את המושג הזה שנקרא אוהל. אוהל זה אוהל, כן? דבר שמאהיל. אני רוצה להראות לכם כמה פסוקים בתורה שמזכירים את המושג שנקרא אוהל, וזה קשור גם למילה תורה. בואו נראה, המילה אוהל היא מילה כללית, אבל בהרבה מאוד מקומות המילה אוהל קשורה לתורה. בואו נראה כאן במהירות כמה פסוקים. הפסוק הראשון, ספר בראשית פרק כ"ה, לידתם של יעקב ועשיו, וכתוב שהם גדלים, זה פסוק כ"ז בפרק כ"ה בספר בראשית, פרשת תולדות. ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב אשתם יושב אוהלים. מה זה יושב אוהלים? איזה אוהלים? באוהלה של תורה, אוהל שם ועבר, האוהל של אברהם ויצחק, יושב אוהלים. באוהל לומדים תורה, אוהלה של תורה. במקומות נוספים, במדבר, כתוב, ומשה ייקח את האוהל, זה ספר שמות, פרשת כי תישא, אחרי חטא העגל. ומשה ייקח את האוהל, ונתן לו מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה, וקרא לו אוהל מועד. והיה כל מבקש השם יצא אל אוהל מועד, אשר מחוץ למחנה. אוהל מועד היה אוהל במדבר, שכל עניינו היה קשר עם השם. כל מבקש השם. זה היה בעצם ההיכל של הישיבה של משה רבנו. זה היה אוהל גדול, שכל מבקש השם, כל מי שרצה ללמוד תורה, מראש הישיבה הכי גדול אי פעם בהיסטוריה, לא סתם קוראים לו משה רבנו, הוא רבם של כל ישראל, אז היה לו ישיבה.
במדבר 40 שנה, ישיבת משה רבנו, איך הייתה נקראת? ישיבת אוהל מועד. כל מבקש השם היה הולך לאוהל מועד. אז עוד לפני אוהל מועד ולפני מתן תורה, יעקב ישב באוהלם של שם ועבר, באוהלם של אברהם ויצחק, יושב אוהלים. אבל עכשיו אחרי שניתנה תורה, יש דבר כזה שנקרא אוהל מועד. הלאה. בלעם, נראה את זה בשבוע הבא, פרשת בלק. רצה לקלל את ישראל, יצאו לו ברכות. מה הוא אמר? בלעם, מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה זה אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל? בתי כנסיות ובתי מדרשות. אנחנו רואים פה את ההקשר של אוהל בהקשר של תורה במקומות האלה. ברכת משה רבנו, בסוף ימיו, ביום האחרון לחייו לשבטים, אז הוא אומר לזבולון, ולזבולון אמר, אשמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. היה הסכם בין האחים יששכר וזבולון. יששכר ישב ולמד תורה באוהל, וזבולון יצא לסחורה ותמך בו מבחינה כלכלית, אבל הנה ההקשר של יששכר כלומד תורה, איפה הוא לומד תורה? באוהל. אנחנו רואים שתורה ואוהל מופיעים פה בכל ההקשר הזה. אדם כי ימות באוהל. אדם כי ימות באוהל. נחזור רגע לבריאת האדם. בבריאת האדם כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. הנשמה באדם היא החיים, היא נותנת לו את החיים. בספר קהלת, פרק ג' כתוב כך, כי מקרה בני האדם ומקרה הבהמה ומקרה אחד להם, כמות זה כן מות זה. לכאורה, גם בעלי חיים חיים ומתים, וגם בני אדם חיים ומתים. אז אומר שלמה המלך בספר קהלת, זה נראה שזה אותו דבר. כשאדם מת וכשבהמה מתה, זה נראה אותו דבר, אבל זה לא. תראו מה הוא אומר הלאה. כי מקרה בני האדם ומקרה הבהמה ומקרה אחד להם, כמות זה, כן מות זה, ורוח אחד לכל. וזה נראה, ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל. אז מי שיודע, כתוב על זה בחז"ל, מותר האדם מן הבהמה עין, חוץ מלבד הנשמה הטהורה. זה ההבדל בין האדם לבין החיה. כלומר, הרוח שעליה כאן הוא מדבר, יש בנשמה חמש מדרגות. נתייחס רגע לשלוש מהם. נרן, נפש, רוח, נשמה. שימו לב ששלמה המלך מזכיר כאן את הרוח. הרוח זה המדרגה השלישית, האמצעית. יש שלוש מדרגות. הנפש, המדרגה התחתונה, הרוח והנשמה. בפסוק הראשון הוא מתייחס עכשיו לכוח החיים. ומה הוא אומר? כי מקרה בני האדם ומקרה הבהמה מקרה אחד להם. כמות זה, כן מות זה. וזה נראה שרוח אחד לכל. ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל אבל. ככה זה נראה. אבל חז"ל אומרים, מותר האדם מן הבהמה עין לבד הנשמה, שהיא קיימת באדם ולא קיימת בבהמה. הלאה. הכל הולך אל מקום אחד. הכל היה מן האפר, והכל שב אל האפר. ועכשיו תראו את הפסוק הבא שיש בו סוד גדול מאוד. מי יודע, אומר שלמה המלך, רוח בני האדם, העולה היא למעלה, ורוח הבהמה היורדת היא למטה לארץ. הפסוק הזה סתום מאוד. מה זה מי יודע? השם יודע. מה זה מי יודע? כאילו שזה בסימן שאלה. אז מבאר את זה הגאון מווילנה בעומק עצום, ושוב, אני אומר את זה עכשיו ממש על קצה המזלג, בשיעורים אחרים הדברים יתבהרו יותר, אבל עכשיו אני לא יכול פשוט להאריך בזה. יש נשמה, רוח ונפש. הנפש היא כוח החיים, היא קיימת הן באדם והן בבהמה. אצל האדם יש רוח ונשמה. אבל הרוח זה הדבר המקשר שבין הנפש לבין הנשמה. יש מצב שהרוח מקבלת את הכוח שלה מלמטה, מהנפש, שנמצאת למטה ממנה, והיא משפיעה אל הנשמה. אבל יש מצב אחר, שהרוח מקבלת את הכוח שלה מן הנשמה, והיא משפיעה אל הנפש שנמצאת למטה ממנה. וזה תלוי בבחירה של האדם. האם הוא מגביר את הגוף, את הנפש, שהוא כוח הגוף, על הנשמה, או את הנשמה על הגוף. הרוח זה הדבר הנייד. הרוח, כשמה כן היא רוח נושבת. היא פשוט נמצאת במצב של תנועה מתמיד. וזה הבחירה החופשית הבלתי פוסקת שקיימת אצל האדם, מלמעלה, למטה, למעלה, למטה. כשיש לו רצון לעשות דבר טוב, זה הנשמה
משפיעה, כשיש לו רצון לעשות דבר לא טוב, זה הנפש, והרוח מקשרת, הרוח בעצם היא זו שמבצעת את ההחלטה של הבחירה, האם הרוח, הנשמה תגבר על תוביל את הנפש, או שהנפש תכוון חלילה את הנשמה. זה נעשה באמצעות הרוח, וזה מי יודע רוח האדם, העולה היא למעלה, ורוח הבהמה יורדת למטה לארץ. הבהמה זה הגוף. ושוב, אני לא אכנס לכל הפרטים האלה, אני אומר את זה בראשי פרקים. המהר"ל מפראג אומר, למה נקרא שמה שבהמה במה? המהות שלה זה מה שיש בה, היא לא גודלת, היא לא יכולה לגדול, זה החומר. הנשמה יכולה להתפתח ולגדול. עכשיו, האדם, הבחירה שלו היא בעצם בין הלהישאר במדרגת החומר, שזה הבהמה, או לעלות למדרגת הנשמה. אוקיי. זה הפסוק הזה, הפסוקים האלה כאן בקהלת. בואו נראה לאן כל זה הולך. אני רוצה להראות גמרא נוספת, במסכת ברכות. הסקט ושמע ישראל, כך משה רבנו אומר לעם ישראל בסוף 40 שנה במדבר, הסקט ושמע. אז מה זה הסקט? הסקט זה, בפשט, תהיה בשקט, תקשיב. הסקט ושמע. אבל הגמרא אומרת ברובד הדרש כך, הסקט ושמע, הסקט מלשון לקטט. לקטט זה לחתוך. הסקט ושמע ישראל, קטטו עצמכם על דברי תורה. לחתוך זה לחתוך לחתיכות בסדר או במידה קבועה. לקטט. קטטו עצמכם על דברי תורה. דאמר יש לקיש, כדאמר יש לקיש, דאמר יש לקיש, מניין שאין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה, שנאמר, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. התורה מתקיימת, כלומר, אדם שלומד תורה, התורה באמת משפיעה עליו, הוא הופך להיות חלק ממנה, היא הופכת להיות חלק ממנו, רק אם הוא ממית את עצמו עליה. מה פירוש ממית? לא חליל, אסור להתאבד ואסור למות, אלא זה מין דיבור כזה שעניינו צמצום לרמת המינימום, זה נקרא קטטו, להכניס את החומר למסגרות, לתבניות מאוד מאוד ברורות של בדיוק מה שהוא צריך ולא מעבר לזה. לתת לחומר את מה שהוא צריך, זה נקרא קטטו עצמכם על דברי תורה, זה מה שאומר יש לקיש, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה, שנאמר זאת התורה אדם כי ימות באוהל. עכשיו תראו איך כל הדבר הזה מתחבר. בואו נראה את דבריו של הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה, פרק ג' הלכה י"ב, אין דברי תורה מתקיימים במי שמרפא עצמו עליהם, ולא באלו שלומדים מתוך עידון ומתוך אכילה ושתייה, אלא במי שממית עצמו עליהם ומצער גופו תמיד, ולא ייתן שינה לעיניו ולעפעפיו תנומה. אמרו חכמים דרך רמז, כך זה רמוז בפסוק הזה, זאת התורה אדם כי ימות באוהל. זאת התורה. אתה יודע מה זה תורה? כשאומר שאדם יש בו תורה, רק אם הוא ימות באוהל. פירוש, אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו באוהלי החכמים. זאת אומרת, הוא לא נמצא במקום אחר, אלא תמיד בבית המדרש, תמיד בלימוד. הוא לא מעדן את גופו ומתייחס לחומר כדבר מרכזי, אלא החומר הוא מה שנצרך. קטטו עצמכם על דברי תורה, תנו לו את מה שהוא צריך, ואת כל יתר הזמן תקדישו ללימוד התורה. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אומר על זה השפת אמת. וחי בהם, כך כתוב בפסוק. תעשו את הדברים האלה, אלה הדברים אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. וחכמים הוסיפו לומר, במדרש כתוב, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, וחכמים הוסיפו לומר, ולא שימות בהם. אז שואל השפת אמת, והגם דעית זאת התורה, אדם כי ימות, אין התורה מתקיימת, אלא במי שממית עצמו עליה. אבל באמת, כפי מה שממית עצמו עליה, כך התורה מחיה אותו. דכתיב, תורת השם תמימה משיבת נפש. וכל הכוחות שהאדם ממעט בנפשו בשביל התורה, התורה משיבה אותם בחזרה אליו, משיבה התורה אליו, ונמצא מחליף חיות עובר, שזה חיי החומר, בחיות קיימת לעד, שזה החיות הרוחנית. וכעניין שדרשו חכמנו זיכרונם לברכה, שבזמן מתן תורה יצאה נשמתם של ישראל, שיצאה נשמתם של ישראל במתן תורה, והחזירה התורה נשמתם, זה נקרא טל של תחייה, שזה התורה שהקדוש ברוך הוא החזיר להם את הנשמה. הדאו דכתיב, תורת השם תמימה משיבת נפש. אז מסביר פה השפת אמת שהיא משיבה את הנפש, כלומר אותם, כל אותם כביכול הפסדים וקורבנות שהאדם הקריב מבחינה חומרית,
הוא מקבל אותם בעוצמה הרבה יותר גדולה מבחינה רוחנית, משיבת נפש. וכן הוא בכל העוסקים בתורה. ובאמת התורה נקראת עץ החיים. וכפי העסק בתורה זוכים להידבק בחיים. והנה, בחינת עץ החיים ועץ הדעת הם קיום כל העולם. וישנם את שתי הבחינות בכל מקום. כי אחר חטא נתערב הטוב והרע. ולכן היא כשושנה בין החוכים. הטוב נמצא שבוי כמו שושנה, שזה פרח יפה, אבל הוא מלא, מסביבו יש קוצים. ולכן היא כשושנה בין החוכים. וצריכים לגבור על הסיטרה אחרא, ולהיות עוצמת עיניו, ואז מתגלה בחינת עץ החיים. וזהו שכתוב, וחי בהם. מה זה בהם? בכוח המצוות. מצוות עשה ומצוות לא תעשה. והכל כמו שכתבנו לאל, כפי ביטול החיות הגשמיות, הוא ממית את עצמו על התורה והמצוות, כך זוכה אל חיות הפנימיות, וחי בהם, כנכתב לאל. בפרשת חוקת, בפרשה שלנו, אומר השפת אמת עוד דבר. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, דרשו חכמנו זיכרונם לברכה, מי שממית את עצמו עליה. אז הוא שוב שואל את אותה שאלה, אב דכתיב וחי בהם, אז מה זה ממי שממית את עצמו עליה? אז הוא מסביר שוב, רק מצד האדם יהיה מוכן למסירות נפש. מצד האדם הוא צריך להיות מוכן, לא להעמיד את עצמו בפועל, אבל למסור את הנפש. כלומר, להקריב הרבה קורבנות פיזיים בשביל המעלה הרוחנית. אלא שמצד הקדוש ברוך הוא רק, מצד מאמרו יתברך וחי בהם. לכן, בשלושה דברים, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, צריך האדם להיות מוכן למסירות נפש. ובשורה התחתונה זה הכלל. וכפי הביטול לתורה, כן מתקיימת בו. כיוון שהוא עיקר וחשוב אצלו. אז זה המשמעות, אין סתירה. אם כן יוצא, אנחנו למדנו את המושג שנקרא אוהל. אוהל זה אוהלה של תורה. האוהל של התורה יוצר מצב שכל מה שנמצא מסביבו של היהודי מקודש. ולכן גם כשהוא נפטר מן העולם, הגוף מסביבו יש אותה קדושה, את אותה... הוא היה, זוכרים את הכלי של דבש שעליו דיבר האור החיים? כשאדם יהודי נפטר מן העולם והנשמה הקדושה שלו יוצאת מן הגוף, כל הקליפות של הטומאה רוצות להיות קרובות ונדבקות אליו, ולכן יש מסביבו את הדבר שנקרא טומאת אוהל. אצל גוי הדבר הזה לא נמצא. יש פה את המהר"ל, ואני אסיים במהר"ל הזה. ברשותכם זה ייקח עוד כמה דקות, אבל אני רוצה להראות את המהר"ל הזה, כי בלעדיו הדברים פה בעצם לא יהיו שלמים. אז הנה המהר"ל. המהר"ל הזה נמצא בפרק א' של תפארת ישראל, אחד מהספרים החשובים והמרכזיים שבה הוא מדבר את מעלתם של ישראל, קבלת התורה וכן הלאה. אז נראה כמה שורות מכאן. מה שהאדם יש לו נפש אלוקית, והנה, אותם אשר יש להם נפש אלוקית, רק שנייה אחת, לא, הוא מתחיל לפני זה מהעניין של קבלת התורה. כתוב שכשהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לישראל, לפני זה הוא הציע אותה לאומות העולם והם סרבו לקבל אותה. אז הגמרא מזכירה שתי אומות, עשיו וישמעאל, שזה מה שלימים יהיה הנצרות, מה שלימים יהיה האסלאם. אז המהר"ל, בואו נראה את הקטע הזה מכאן, ובשביל כך היו תכונתם של עשיו וישמעאל, שמייצגים את כלל אומות העולם, למען לקבל את התורה. ואומנם בגמרא לא אמרו רק שהם לא רצו לקבלה. מה ההסבר בזה? מסביר המהר"ל, והכוונה בזה, כי אין ראוי להם התורה והמצוות שהם הפעולות והמעשים האלוהיים שאין נפשם מוכן לזה. הנשמה שלהם לא מוכנה, אין בה את ההכנה לקבלת התורה. וזה בעצם דברי הזוהר, שהנשמות של ישראל מגיעות מתחת כיסא הכבוד ממקום של קדושה גבוהה מאוד, והנשמות של אומות העולם מגיעות מכוחות הטומאה, מהסתרה אחר. לכן הוא אומר כך, הכוונה בזה כי אין ראוי להם התורה והמצוות לפי שהם הפעולות והמעשים האלוהיים שאין נפשם מוכן לזה. כי אם ישראל מצד נפשם האלוהית. ומפני זה ראוי להם הפעולות האלוהיות והם מצוות התורה, שזה פעולות פיזיות עם משמעות רוחנית לכל אחת ואחת מהם. זה המשמעות של המצוות. והוא עצמו מה שאמרו חכמנו זיכרונם לברכה במסכת יבמות דף סמך א', אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. באור עניין זה. שההבדל המיוחד אשר בין האדם ובין שאר בעלי החיים, מה ההבדל? מה שהאדם יש לו נפש אלוהית. והנה, אותם אשר יש להם נפש אלוהית, הם מוכנים לדברים אלוהיים, כמו הנבואה ורוח הקודש,
ודבר זה, דיינו, נבואה ורוח הקודש, לא תמצא רק בעם אשר בחר בו השם יתברך. אין נביאים, כל הנביאים היו מעם ישראל. גם הנביאים כביכול מאומות העולם, כמו למשל בלעם, שלא היה נביא, הוא אמר דברי נבואה, אבל הוא היה קוסם. הוא אמר דברי נבואה לצורך ישראל. כל הנביאים כולם היו יהודים, היו מעם ישראל. ודבר זה לא תמצא רק בעם אשר בחר בו השם יתברך, גם המהר"ל אומר את זה וגם הכוזרי אומר את זה, כרבי יהודה הלוי בספר הכוזרי. לכך הם קרואים אדם בפרט, מפני שיש בו בשלמות. מה שיש בהם כל אשר ראוי למי שיקרא אדם בפרט, מפני שיש בו מעלה אלוהית ואינו טבעי, אינו חומרי הכוונה. ולפיכך אתם קרואים אדם, ומפני זה המצוות שהן הפעולות האלוהיות מתייחסות בפרט לישראל בשלמות, וכאשר יתבהר עוד, אז הוא מבאר את זה הלאה לאורך כמה פרקים בספר תפארת ישראל המהר"ל. אני רק רוצה לחזור ולומר שהיסוד של דברי המהר"ל זה הזוהר הזה שאומר שזה ההבדל בין יהודי לבין גוי בנשמה האלוקית, בעניין של פסיקת זוהמת הנחש במתן תורה, וזה ההסבר של למה אדם כי ימות באוהל, למה טומאת אוהל קודם כל רלוונטית רק לאדם, אבל לא לכל האדם, רק למי שקרוי אדם. ומי קרוי אדם? אתם קרויים אדם, ואין אומות העולם קרויים אדם. ובשיעור הזה ניסינו קצת לבאר את הדבר המאוד עמוק הזה, שהוא ההבדל שבין אדם לבין מדבר. אדם זה ישראל, אתם קרויים אדם, ולכן רק אדם מטמא בטומאת אוהל, והיכולת הפנטסטית להיטהר מטומאת מת, זה הנושא בעצם של פרה אדומה, שעליו לא דיברנו בשיעור הזה, אבל יש כמה וכמה שיעורים בנושא הזה תחת הכותרת פרשת חוקת, מומלץ לשמוע אותם למי שרוצה ללמוד יותר לעומק את הנושא המרתק הזה של איך אפשר להיטהר מטומאת מת. אוקיי, אלה הדברים בשיעור הזה, תודה לכם על ההקשבה, כמובן שיש עוד הרבה מה לומר, אבל אף פעם אי אפשר הכל. אתם יודעים, כשלומדים, אז הכלל הוא כשלא למדתי שום דבר הייתי בטוח שאני יודע הכל. כשהתחלתי ללמוד, אז הבנתי כמה אני לא יודע. ולכן, אם בסוף כל שיעור אנחנו נשארים עם צמאון עוד יותר גדול, סימן שלמדנו משהו שלא ידענו אותו קודם לכן, וזה יוצר אצלנו את השאיפה, את הרצון ללמוד עוד הלאה. אוקיי, אז השיעור הזה בעזרת השם מוקלט ויעלה לרשת, ויוכלו לשמוע אותו גם הרבה אנשים שלא הספיקו לשמוע את השיעור כאן עכשיו, ואתם ששמעתם, אם תרצו לשמוע שוב, מאוד מומלץ, כי בסך הכל הדברים לא פשוטים לעיכול, הרבה מאוד אינפורמציה, אינפורמציה לא פשוטה, די עמוקה, אז שווה לשמוע את זה שוב ושוב, ובעיקר לחבר לזה כל מיני אנשים שאתם מכירים, שאולי ישמעו, ומשהו מתוך, אפילו משפט אחד או שניים, או רעיון אחד או שניים מתוך הדברים, ייכנסו לליבם, ידליקו בהם את הצמאון של הנשמה היהודית, ודרך זה מתקרבו להשם יתברך ולתורתו.